לשבת בנוח, ידיים על הברכיים, ידיים ורגליים, לא להצליב, פשוט לא להצליב. בואי נעצום עיניים, וניקח שאיפה עמוקה ונשיפה עמוקה. נתבונן איך השאיפה נכנסת פנימה, איפה היא נעצרת, איפה נעצרת שאיפה שלנו. בואי נניח פה ידיים למקום שנכנס אוויר, ותרגישי את החום של הידיים. את מרגישה מבפנים חום של הידיים, ואת פשוט צוללת לתוך הים, לתוך הים כחול עמוק. את מים של ים, את מים עמוקים של ים. תעצמי עיניים ותנשמי שם, בתוך המים, בתוך העומק הזה. את חלק של משהו גדול ועוצמתי. את נמצאת בעומק. הכל שם שקט והכל שם רגוע. את מרגישה תנועה. את בתוך המים עמוקים בים. תמשיכי לנשום. תמשיכי להיות שם, בתוך המים, בתוך החושך, בתוך העומק. את רואה צמחייה של ים, מתנדנדת מצד לצד, בעדינות, אצות, אלמוגים, דגים. לכל אחד יש לו חיים משלהם, ואת מים עמוקים של ים. את מספקת להם את החיים. את נותנת להם את החיים. את מחזיקה אותם בחיים. שאיפה ונשיפה. את מזינה אותם. את עוטפת אותם. את מים עמוקים של ים. ממשיכה לנשום, מרגישה את החום, חום של הידיים שלך, איפה שנגמר לך אוויר, איפה שהאוויר נכנס ומאיפה שהאוויר יוצא. שאיפה עמוקה, נשיפה עמוקה. את מים עמוקים של ים. חושך, רוגע, כובד, עוצמה, חיים, אהבה. את נותנת את החיים בגלל שאת לא יכולה לא לתת. זה החלק ממך, זה המתנה שלך. את מים עמוקים של ים. איזה טעם יש לך? מלוח, מר, טעים.
איך את מזינה את כל הצמחייה ואת כל הדגים? איך את נותנת להם אפשרות להיות? איך את עוטפת אותם? האם את מצפה מהם משהו? מה את מצפה מהם? האם את מבקרת אותם שם? דגים, נו נו נו. לא. אין לך שם לא דאגות, לא לחצים, לא ביקורת. את ראויה, את אהובה, את נותנת חיים, את מים עמוקים של ים. כמה דקות ביום תעשי את התרגיל הזה. הוא מאוד קל, אבל הוא מאוד עוצמתי. הוא ייתן לך אפשרות להתמסר, להוריד את השליטה ואת הביקורת, ופשוט להיות כמו שאת. התרגיל הזה ימלא אותך באנרגיה, לתת ללא תנאי, בגלל שאת כל כך עוצמתית, שאת לא יכולה לא לתת. את יכולה להישאר בתרגיל הזה כל זמן שאת מרגישה שאת צריכה להיות שם. את מים עמוקים של ים. ובסוף התרגיל את לוקחת שאיפה עמוקה ונשיפה עמוקה. ועוד פעם שאיפה ונשיפה. אפשר לחזור למצב כאן ועכשיו, לפתוח את העיניים. ברוכה הבאה.